על מפרץ חיפה מאיימות כרגע כמה תוכניות שעומדות לדרדר את המצב של כל המטרופולין במקום לשפר אותו. אני מדברת ספציפית על התוכנית להרחבת בזן, בתי הזיקוק פי שלושה, על תוכנית קרקעות הצפון, שזה בעצם לבנות עוד שטח בתי זיקוק בעצם נוסף, זה התוכנית להרחבת הנמל, זה מיכל האמוניה, שכל התוכניות האלה מתקדמות כאילו במנותק אחת מהשנייה, אבל הצירוף שלהן יוצר איום מיידי וממשי למאות אלפי תושבים ותושבות שחיות כאן באזור. חיפה דורשת אוויר נקי! אני, בשם מרץ, באנו במיוחד לכאן שלושה ימים לפני הבחירות כדי להביע את המחויבות שלנו להתנגדות לכל התוכניות האלה ולעתיד נקי ומקיים למטרופולין חיפה.